שלום, בסרטון זה נראה כיצד להתקין את מנדלי על המחשב האישי שלכם. למנדלי יש שני גרסאות עיקריות, הראשונה נקראת מנדלי דסקטופ, והשנייה החדשה יותר נקראת רפרנס מנג'ר. אנו נתקין את גרסת הדסקטופ מכיוון שהיא תומכת בכל שיטת הציטוט לעומת גרסת הרפרנס מנג'ר. כדי להתקין את התוכנה ניגש לאתר הספרייה המרכזית, בלשונית כלי חיפוש נלחץ על מנדלי. בדף זה מצד שמאל בתוך העניינים ניגש להתקנות מנדלי ותוספים, נגלול טיפה למטה ונלחץ על הקישור להורדה. ההורדה תתבצע דרך הקישור בכפתור האדום. אם יש לכם מחשב מק ניתן לגשת להורדה מקישור זה. נלחץ על הקישור האדום, הקובץ ירד אל המחשב, בסיום ההורדה נפתח את הקובץ, נאשר את תהליך ההתקנה, בסיומו נלחץ על פיניש, והאייקון של התוכנה יופיע על מסך המחשב שלנו. דרך חלון זה ניתן להיכנס אל התוכנה או להירשם אם עדיין אין לכם חשבון. להתראות.